וייתכן גם במרכזה. בשעות הערב ייתכן גשם מקומי בעיקר בדרום הארץ ובמזרחה. מחר עוד ירידה בטמפרטורות. גשם מקומי ירד בצפון הארץ וייתכן גם במרכזה. הרוחות יתחזקו ובדרום הארץ יעשה אביך, בחרמון ירד שלג. ביום שישי יוסיף להיות קריר מהרגיל. בשעות הבוקר עדיין ייתכן גשם קל בצפון ולאורך החוף. בשבת התחממות ניכרת. מידות החום החזויות: בירושלים מ-20 מעלות היום עד 9 מעלות בלילה, בתל אביב מ-20 עד 14, בחיפה מ-19 עד 13, בצפת מ-16 עד 8, בנצרת מ-20 עד 10, בבאר שבע מ-25 עד 11, ובאילת מ-35 מעלות ביום עד 16 מעלות בלילה. זה סוף החדשות מכל ישראל. שלום עדי. שלום בני. שכבתי שם בנגמש על אדמת לבנון הארורה, השנה הייתה 1989, סיימנו פתיחת ציר, גדוד 12 גולני. כדור קלצ'ניקוב של מערב מחבלים חורר לי את היד ופצע עוד 2 מחבריי. אחרי דקות ארוכות כנצח, הגיע מועלם, הסמגד. בתוך הצעקות והבלגן השרה מועלם ביטחון, נועם ומקצועיות. סגן אלוף משה מועלם, מפקד נערץ, אדם נהדר, איש משפחה למופת, נשוי לשולי, לימים חברת כנסת, נפל באסון המסוקים. אסון המסוקים תפס אותי בחיפה עם צלצול טלפון מאילן רואה, שהיה כתבנו בצפון, שהודיע לי על כך בזמן שהיה כבר בדרכו לשם. כעבור שעתיים כבר שידרנו יחד, אני ואילן מהתופת. אילן בקול הדרמטי שלו שידר ללא הפסקה, כולם ידעו שהסיקור היה כל חייו, וכעבור 2 הוא נהרג במהלך עבודת הסיקור, כשהצטרף לפעילות מבצעית בדרום לבנון, והרכב שבו נסע עם 3 אנשי צבא עלה על מטען צד, ומעוצמת הפיצוץ נהרגו כל הנוסעים. את הנימה הזו, קיץ 97, הלחין ינאי וייס, בעקבות הפיגוע בקו 18 בירושלים, פיגוע שבו נרצחו בני נוער רבים. ינאי וייס, נגן מוכשר, נרצח גם הוא, בפיגוע במייט פלייס, בית קפה, בטיילת בתל אביב. אנחנו בתוכנית מיוחדת ליום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות איבה, עד השעה 12, עם סיפורים אישיים, עם מוסיקה, וכמובן אנחנו נהיה בבתי העלמין. בצוות האורחות שוש פורמן ורבית לוי, על הביצוע הטכני דימה קרנצוב, עורך המוסיקה הוא גדי לבנה. כבר מתחילים.
ואנחנו נשוחח בהמשך בתוכנית עם אלמנותו של ינאי וייס, שנהרג בפיגוע במייקס פלייס באפריל 2003, שהלחין כאמור את הנעימה הזאת. ואנחנו מארחים באולפן כאן את אבי שרם. שלום אבי. שלום. שוב שלום, עכשיו נשמע אותך. שלום, בוקר טוב. תודה שבאת לאולפנינו. אתה אחיו של הראל שרם, סגן הראל שרם, שנפל בלבנון, היה מפקד טנק. ספר את סיפורו של הראל, למאזיננו שאינם מכירים אותו. השנה בחנוכה, נר שני של חנוכה, ציינו 21 שנים לנפילתו של הראל. מאז אני הרבה פעמים יוצא לי לספר על הראל, ואחד הדברים המרכזיים שאני מספר, זה את השנים האחרונות ואת סיפור נפילתו של הראל. הראל היה נולד ברמת גן, היה חניך ומדריך בתנועת בני עקיבא. בסיום לימודיו בתיכון הטכנולוגי בבר אילן, הוא בחר להמשיך במסלול של ישיבת הסדר. הראל העריך מאוד את נושא של לימוד התורה, זה היה ערך חשוב בעיניו. היה לו חשוב מאוד להשקיע את כל כולו בלימוד התורה, אבל יחד עם זאת, הנושא של תרומה לעם ישראל, ובמיוחד בשירות צבאי, היה חשוב לו מאוד, והוא רצה לשלב את זה ביחד במסלול של ישיבת הסדר. למרות שהמסלול ישיבת ההסדר הוא יחסית קצר, החלק הצבאי יותר קצר, להראל היה ברור שהוא חייב לתת את כל מה שהוא יכול, ומבחינתו היה לו ברור שהוא ממשיך לתפקידי פיקוד וקצונה, וככל שהצבא יאפשר לו, הוא ימשיך בזה. הראל למד בישיבת ההסדר בחיספין, ברמת הגולן. הוא התגייס לחיל השריון. אחרי החלק הראשון של השירות הצבאי של המסלול בישיבה, הציעו לו להמשיך לקורס מת"קים. זה דבר שחייב אותו להאריך את החלק הצבאי, לחתום לעוד תקופה בצבא. הוא נענה לזה מיד, היה לו ברור שהוא יוצא לזה. ואחרי שהוא סיים את הקורס מת"קים, הציעו לו לצאת ישר לקצינים. בשלב הזה הוא החליט לחזור לישיבה, כי נראה לו שהפער מתחיל להיות ארוך מדי, והוא רצה לשלב את הדברים ביחד, ואז הוא החליט לחזור לישיבה. חברים מספרים שמרגע שהוא חזר לישיבה, לא רק שהוא למד באותה תקופה את מה שלמדו כולם, אלא הוא השלים את החצי שנה שהוא היה חסר. זו דילמה שאתה זוכר אותה אז, שהוא התייעץ איתכם? הוא כל הזמן היה עסוק בדילמה הזאת, הוא התייעץ עם קצינים מפקדים. אחד הדברים שחיבר אותו לישיבה בחיספין זה שהרבנים שם בישיבה עצמה היו קצינים בצבא, והסבירו לו שמי שמעוניין לשלב גם תורה וגם צבא, יכול לעשות את זה בצורה מלאה, ולא צריך לחשוש מזה שחלק מהדבר ייפגע. למרות שמסלול של הסדר הוא 4.5 או 5 שנים, הראל דיבר מראש שהוא הולך לעשות מסלול של 6 או 7 שנים, זה היה לו ברור שהוא הולך למצות את הנושא של לימוד התורה עד תום, עם שילוב של שירות צבאי כמה שיותר מלא. אחרי שהוא חזר לצבא, הציעו לו שוב לצאת לקורס קצינים, כמובן שהוא נענה לזה, והוא עשה את המסלול של קציני שריון. בסוף הקורס הוא שובץ להיות מדריך בבה"ד 1. והוא לא רצה. הוא לא רצה. הגענו לטקס בלטרון, האווירה הייתה קשה. במקום ציפינו לפגוש את הראל מאושר, קבלת דרגות, כולם ביחד, הראל היה ממש נראה כמו מישהו ממש שבור, ממש בצורה קשה קיבל את זה. אמא ניגשה אליו, שאלה אותו, מה קרה? מה הבעיה? הוא אמר לה, שיפצו אותי לבה"ד 1. הוא אמר לו, מצוין, זה סימן שאתה מעריכים אותך ורוצים שתמשיך. לא, אם אני החלטתי ללכת לצבא, זה ללכת למסלול קרבי. אני רוצה לחזור לחטיבה, הראל שירת בחטיבת ברק, חטיבה 188, אני חייב לחזור לחטיבה. מה אמא אומרת לבן שאומר לה דבר כזה? אני רוצה ללכת לקרבי. היא אמרה לו, אם אתה רוצה וחשוב לך, לך תבקש. הוא אמר לה, אמא, אין סיכוי, אמרו לנו, זה שיבוץ סגור. אמרה לו, אם אתה מאמין שזה מה שאתה צריך לעשות, אל תוותר, תבקש. והראל באמת פנה למפקד שהישיר שלו, והוא העביר אותו למפקד מעליו עד שהוא הגיע למפקד המפחש. ותוך כדי מהלך הטקס הוא עוד קיבל תשובה שמשנים לו את השיבוץ, והוא חוזר לחטיבה המבצעית. זה סיפור שאחרי זה בדיעבד סיפרו לנו שלא קרה מקרה כזה, שתוך כדי מהלך הטקס משנים שיבוץ של חייל. הייתם צריכים לראות אותו באותו רגע, כל כולו השתנה.
הוא פתאום היה מאושר, הוא היה שמח, הכל השתנה לגמרי. מאיפה מלכתחילה הגיע הלחץ הזה שלו להיות דווקא ביחידה קרבית? בהראל היה תמיד רצון לשלמות. כל מה שהוא עשה, מלימודים והדרכה בבני עקיבא, ויחס לחברים, כל דבר תמיד הוא שאף לשלמות. היה לו מאוד קשה להרגיש שהדברים מתפספסים. ומבחינתו, תרומה למדינה. הוא אמר את זה לחבר. הוא אמר לחבר, אני לא מבין איך בחור שהגיע לגיל 18 וקיבל מהמדינה, לא מרגיש חובה לתת למדינה במיוחד בצבא. זה היה כל כך מבחינתו משהו חזק. השירות הצבאי, הוא התחבר לזה מאוד. החברים מספרים שמהיום הראשון, חבר סיפר לנו שהגיעו לבקו"ם ביום הראשון, כל החיילים, כולם בהלם, לא יודעים מה קורה, הוא התנדב להיות חניך תורן. הדבר הזה היה ממש בער בו. הוא אף פעם, הוא חזר מהצבא, אף פעם הוא לא קיטר, הידיים שלו היו כולם סדוקות, מלאות גריז, הוא היה מאושר. הוא עבר את החורף של 92 בצפון, החורף הקשה שהאיילון הוצף, היה שלג 0.5 מטר ברמת הגולן, בוץ עד הברכיים, חזר הביתה תמיד מאושר ושמח מהחלק של השירות הצבאי, הוא אהב את זה. והוא רצה, ומבחינתו, להיות בשורה הראשונה. כשהוא כתב שאלו אותו בקורס מפקדי טנקים, למה אתה רוצה להיות מפקד? הוא אמר, אני רוצה ללכת ראשון. שאם יש בור, אני אתקל בו ראשון לפני החברים. זה היה לו מאוד חשוב. וגם כשהוא בץ לחטיבה, הוא היה עדיין במתח, כי הם הגיעו 5 קצינים, והתברר ש4 הולכים לפלוגות הכשרה, ורק קצין אחד יגיע לפלוגה המבצעית. הוא היה במתח, כי הוא אמר, אולי לא ייתנו לי, אולי החיים יותר ותיקים ממני בצבא. הוא היה עסוק בזה, זה היה איזה כמה ימים עד שהיה לו את הרעיון עם המג"ד שלו, והוא כל הזמן היה מוטרד. אמרתי לו, הראל, אבל הגעת לחטיבה, זה כבר יהיה בסדר, כבר שמה תוכל. לא, אם אני מגיע, חייב להגיע לפלוגה המבצעית. סיפר לנו המג"ד שלו, אלוף גיא צור, שהיום הוא אלוף בצה"ל, אז היה המג"ד שלו, שכשהם נכנסו לרעיון, הראל, מהמפגש הראשון שלו, הוא אמר, זה הבחור שלי. מיד הוא שיבץ אותו. הוא שיבץ אותו לפלוגה המבצעית, פלוגה שהאמורה הייתה להיכנס ללבנון, אז חטיבה 188 היה להם טנקים מרכבה סימן 3 המתקדמים, זו הפעם הראשונה שהם נכנסו ללבנון, והם היו מיועדים להיכנס ללבנון, ואז הוא נכנס ללבנון. אנחנו במשפחה, במשך כל התקופה מהרגע שהראל התגייס והיה בישיבה, שיבצנו את האירועים המשפחתיים לפי היציאות של הראל, ואז ביקשתי ממנו, אם הוא יכול, בשבת חנוכה, לסדר את השיבוץ שהוא יגיע הביתה. הבנות, הייתי אז נשוי, היה לי 2 בנות, הבת הגדולה שיר, הייתה בת 4, הבת הצעירה ליאור בת 2, חגגו יום הולדת, ליאור היום הולדת שלה היה בחנוכה, אמרתי לו, הראל, נעשה את היום הולדת של שתיהן באותו יום, בשבת חנוכה, תשתדל לשבץ את היציאות שלך ככה שתוכל לצאת לשבת חנוכה. ובאמת מה שהוא עשה, הוא שינה שיבוצים, נשאר 3 שבתות רצופות בצבא, והיה אמור להגיע לשבת חנוכה הביתה. יום ראשון באותו שבוע, אני מקבל את השיחת טלפון הראשונה, משהו בקול שלו מגמגם, לא ברור, הוא לא יודע שיכול להיות שהוא לא הצליח להגיע הביתה. כמו שאני מכיר את הצבא, אז אני מבין שיש אילוצים שהצבא, דברים משתנים, כמה שאתה רוצה לעשות, זה לפעמים לא תלוי בך. וככה במשך השבוע הוא טלפון אחרי טלפון, עד שביום רביעי קיבלתי ממנו טלפון, 3 טלפונים מלבנון, אנחנו מדברים על 1993, אין פלאפונים, זה הכל שיחות ככה מטלפון קווי לטלפון קווי. מאוד התפלאתי מה כל כך, ואז משיחה אחרי שיחה הוא התחיל להסביר לי שהוא כנראה לא יצליח להגיע. אבל בעוד 10 ימים הוא יצא לרגילה, אז אני כמובן אמרתי לו, הראל לא נורא, זה בסדר, ברור לי שרצית. בדיעבד התברר לנו שהוא קיבל את השיבוץ של המשימות באותו שבוע, והוא ראה שביום שישי יש פתיחת ציר מסוכנת, שהצוות שלו אמור לצאת אליו. והוא החליט על דעת עצמו, בלי להתקן אף אחד, גם את המפקדים שלו, שידעו שהוא יוצא, שהסבב היה ברור, שהוא נשאר. ובאמת, אותו חייל, מתק, שהיה אמור להחליף אותו, שהגיע ביום חמישי בחזרה, הראל אמר לו, תחזור בחזרה להסעה, אני נשאר. כמובן כי הוא לא שמח עליו. הוא רצה להיות שם במקומו. הוא רצה להיות שם במקומו. אני לא חושב שהנקודה כמה החייל היה,
הוא שמח או לא שמח, אבל הוא ידע שאם החיילים שלו יוצאים למשימה, הוא צריך להיות שם. הוא לא יכול לתת להם לצאת בלי שהוא יהיה שם. קוראים לזה להיות מורעל צבא. פשוט מורעל צבא. הוא אהב את זה בכל רמ"ח איבריו. הוא אהב את הצבא, הוא מאוד אהב את הצבא, אבל הערך של לתרום ולתת, והאחריות על החיילים שלו, אמא שלי מספרת שמרגע שהוא נהיה קצין, הטלפונים הביתה פחתו. היא אמרה לו, הרי אני לא מבינה, כשהיית חייל התקשרת יותר הביתה. הוא אומר לה, אמא, אני לא יכול. החיילים עובדים, אני עובד איתם. אני לא יכול לתת לחיילים לעבוד, וזה מספרים החברים שלו, הפקודים שלו. הוא היה עושה איתנו את המשימות. היה מסביר לנו את החשיבות של המשימה, למה צריך לעשות את זה. אפילו הדברים הקשים והבנאליים והמתישים של לנקות את הטנק. אז הוא ניקה איתנו את הטנק. כי הוא אמר להם, זה חשוב, אז אני אעשה את זה איתכם. הוא היה לו מאוד חשוב לעשות את זה, והדוגמה האישית הייתה מאוד חזקה אצלו, והוא לא ויתר. בוא נחזור לאותה משמרת, שהוא נשאר בכל זאת, למרות שהוא היה אמור לצאת, החליף, נשאר. הוא ביום חמישי שולח את המתק הביתה, בערב פוגש אותו המ"פ, אומר לו, הראל, מה אתה עושה פה? אומר לו, החלטתי להישאר, אני רוצה לצאת. זה לא משהו שהוא התייעץ עם מישהו, זו החלטה שהוא קיבל על הדעת עצמו, בלי להתקן אף אחד. שבת רביעית רצוף שהוא יהיה. שבת רביעית רצופה שהוא היה בצבא. אותם שבתות שהוא ניסה להישאר בשביל לצאת הביתה. הם יצאו לפתיחת ציר, הם יצאו ביום שישי בצהריים, ממוצב טייבה, הם בתוך רצועת הלבנון, לכיוון השומריות שהיו על גבול רצועת הביטחון. הם מספרים שממש בעמדה האחרונה, שהם היו אמורים לצאת, הם היו כוח טנקים שחיפה על כוח צנחנים שפתח את הציר, ובעמדה האחרונה, ממש רגע לפני שהם ירדו מהעמדה האחרונה, נורו שני טילי סגר, שאחד פגע ממש ליד איפה שהראל ישב. זאת אומרת, הטיל הראשון נהדף בהצלחה על ידי הטנק. לא, הטיל הראשון פגע בתחתית הטנק. אוקיי, ולא גרם לנפגעים. לא גרם לנפגעים. הטילים כנראה נורו ביחד, אבל טיל אחד פגע בתחתית הטנק שלא גרם לנפגעים, והטיל השני, הטנק למעשה גם לא נפגע. הדבר היחידי שקרה לטנק, שהקשר של הטנק עם החוץ נותק. אבל הטנק עצמו היה קשיר, הם אחרי הפגיעה יצאו מהעמדה ונעו לכיוון נסיגה, לכיוון חיפשו מחסה או משהו כזה. הראל נהרג במקום, כי הראל היה מחוץ לטנק. בתור מפקד הוא ישב מחוץ לטנק. אני חושב שמאז שינו את התקנות, אבל אז מפקד טנק ישב בחוץ בשביל לפקד ולראות את הדברים יותר ברור, והוא נהרג במקום. עד שפינו אותם לארץ והתרו את הטנק וכל הדבר, נכנסה כבר השבת. ובאותה תקופה הנוהל היה שמשפחה דתית לא מתקינים אותה. בשבת. ולכן את הידיעה עצמה קיבלנו מוצאי שבת. אבל כמו שאתם זוכרים, אנחנו... לא קיבלתם, לפני שקיבלתם את הידיעה עצמה, לא קיבלתם שום רמזים, שום אמירות, אף אחד לא... שום דבר. דיבר איתכם על אירוע בלבנון? לפני עידן האינטרנט כמובן, צריך לומר. זה לפני עידן האינטרנט. ב-93, אנחנו מדברים על 93. לפני עידן האינטרנט. כן. היו כמה חברים שלו שהיו בצבא, ששמעו את הידיעות, אבל הכל היה בתוך כדי השבת. ואנחנו כמשפחה דתית, לא, שבת אין טלפונים, אין רדיו, לא שומעים שום דבר, גם שום דבר לא פורסם באמצעי התקשורת. במוצאי שבת אנחנו כבר היינו ערוכים לחגיגת היום הולדת, כי הבנות חיכו כבר, הכל היה מתוכנן, לא ביטלנו להם. זאת אומרת, כל המשפחה כבר הייתה יחד כשקיבלתם את הידיעה? מה שקרה, המשפחה התחילה להתכנס. אני הייתי נשוי, אז גרתי בבית אחר. אמא ואחותי מירב כבר הגיעו אלינו הביתה. אבא אמר שהוא, תסיימו את ההכנות, אני אגיע עוד חצי שעה, משהו כזה. ממש לפני שהוא רצה לצאת לאירוע שלנו, דפקו בדלת והוא קיבל את הידיעה. מכיוון שהנוהל בצבא שלא מודיעים בטלפון, הוא היה צריך להזעיק את כולנו הביתה, שנקבל את הידיעה בבית. הוא התקשר אליי הביתה וביקש מאמא שלי שתחזור, היה כזה לא ברור, הוא לא... אמר לו, הוא לא מרגיש טוב, הוא כן מרגיש טוב, משהו כזה. שהיא ניגשה אליי, אמרה לי, אני לא יודעת, אבא משהו מוזר, אבל הוא רוצה שאני אעבור הביתה. אמרתי לה, טוב, אז תקפצי. אז היא נסעה לבד. אחרי שהיא הגיעה הביתה, היא התקשרה אליי. אתה צריך לבוא הביתה. שוב, היא לא יכלה לספר למה. אתה צריך לבוא הביתה. לא חשדת? לא.
לא חשדתי בכלום. לא, אני נראה לי מוזר, אבל אנחנו, אמא ביקשה לבוא, אז אני אמרתי לאשתי, מירי, אני קופץ רגע לראות מה קורה, זה רבע שעה נסיעה. הגעתי הביתה, וכשהגעתי הביתה, כשקבלתי את הידיעה, אז שוב הייתי צריך לקרוא לאחותי, אז התקשרתי הביתה שוב, אז אמרתי למירי, תקחי את מירב איתך ותבואו. בלי שוב, בלי הסברים. ואז כולנו התאספנו. מה שאני זוכר מאותו ערב, במיוחד זה היה כזה, היה פתאום, הרגשתי שהכל נגמר. ואז אמא אמרה לכולם, בואו לכאן כולם, ואמרה לאבא, יש לנו עוד 3 ילדים, אנחנו היינו משפחה שמחה, ואנחנו נשאר משפחה שמחה. ברגע זה, היא מבחינתה קבעה את הצורה שאנחנו צריכים לקבל את הדברים. וככה זה היה. באותו רגע, אמא היא זאת שהובילה את הדברים. אני לא יודע מאיפה היא אספה את התעצומות האלה, אבל היה לה ברור שצריך להמשיך ולהיות שמחים, והכל יהיה בסדר. אנחנו ישבנו 7, כשקמנו מה7, עלינו לכותל, למחרת, ויום אחרי זה אמא אמרה, כולם חוזרים, מי לעבודה, מי ללימודים, הכל ימשיך להיות כמו שצריך. נכון, איבדנו את הראל, הוא יהיה איתנו, אבל אנחנו ממשיכים ואנחנו נהיה שמחים. וזה דבר שהיא שידרה לנו כל עוד היא חיה. היו מחשבות על השינויים הקטנים שאחר כך התבררו כשינויים מאוד גדולים, למשל, הוא שובץ לבה"ד 1 ואחר כך שינה את גורלו. היציאה שהייתה אמורה להיות ליום ההולדת, ובסופו של דבר הוא נשאר שם. יש מחשבות על זה לאורך השנים? מה היה אם? אנחנו משפחה מאמינה, ואנחנו מאמינים שזה מה שהיה צריך להיות. כשהראל חזר וסיפר ששינו לו את השיבוץ, אז הוא אמר לאמא שלי, את בטח עצובה עכשיו שאני חוזר לחטיבה המבצעית. היית שמחה יותר שאני אהיה בבה"ד 1. אז אמא אמרה לו, לא, כשלך טוב, אז לי טוב. גידלו אותנו תמיד לעשות את מה שאנחנו מאמינים ומה שנכון, ולא לעשות את השיקולים מה היה קורה אילו. במסלול חייו של הראל, כשמשחזרים בדיעבד, אז אתה מוצא הרבה צמתים שאם הייתה החלטה אחרת, והוא היה בוחר מסלול אחר, אז היה יכול אולי היה להיות אחרת, לא. היה יכול להיות שהוא לא היה מאושר, והוא לא היה מגשים את עצמו, והוא היה חי חיים לא נכונים ולא אמיתיים, והיה חשוב שהוא יחיה את החיים שהוא האמין בהם. ומה שקרה, קרה. אמא לא... היו לך שיחות עם אמא? על הנקודה הזו? שהיא עודדה ודחפה? היא אמרה פעם אחת שהיא תמיד חינכה אותנו לעשות את מה שנכון, בלי השיקולים האגואיסטיים האישיים, והיא לא יכלה לקבל שום החלטה אחרת באותו רגע. זה משהו שהיה, זה חינוך שגדלנו איתו מההתחלה, ולא משנים אותו פתאום כי לא מתאים. אני לא חושב שהיא חיה בייסורי מצפון על ההחלטה והעידוד שלה. מה שקרה היה צריך לקרות. אבל, וטוב שזה קרה כשהראל הגשים את מה שהוא האמין בו. אתה ביקשת שנשמיע שיר, ספר לנו עליו. את השיר הזה שנשמע, כתבה ידידה של הראל, שרית חמיאל שיף. אחרי שהראל נפל, אז יצאה חוברת לקראת ה-30. חוברת שהייתה אוסף של דברים שחברים כתבו לפני ואחרי, והתקבצו בחוברת שהחברים הוציאו. היא קראה את החוברת, ולמחרת יצא לה השיר הזה מאוסף של דברים שהיא בעצמה כתבה. שהיא אספה בעצם כן. מהדברים שהיא קלטה
הראל נולד ביום שישי בערב שבת. ממש בין הכניסה, בדקות של כניסת השבת. הראל גם נפל בערב שבת, בדקות של וזה מה שהיה הראל בעצם. הוא היה החיבור של החול של השבוע עם הקודש של השבת, עם האור של היום והחושך של הלילה. הוא ידע לחבר גם בין חברים, בין בחורי ההסדר לבין העתודאים, בין הדתיים לחילוניים, היה לו חייל דרוזי שכתב לנו, זה החבר שחיכיתי לו 20 שנה. אנחנו חושבים לעצמנו, מה לחייל דרוזי ובחור ישיבת הסדר? איך יש חיבור כזה חזק? היה לו חיבור חזק עם כל המגזרים שהוא נפגש בהם. הראל מעולם לא איבד חבר בדרך. אז הנה השיר בביצוע של מי? של צוות הוואי של בני עקיבא. והוא כמו מלאך שלא ידענו את שמו, לא ידענו שאלוהים נותן אותו בזמן כה מואר. נתת לנו אח קטן בערב שבת, אני זוכרת את השמש באותו היום, אני רואה את החיוך שלו כמו מתוך חלום. אני קוראת את המילים שהוא כתב, מה שנשאר עכשיו. נתת לנו ילד, נתת לנו ריח שאין עוד כמותו, ובערב שבת בחדרי המשחקים אפשר עוד לשמוע אנחנו צוחקים. איך נוכל לשכוח את כולו מלא חיים. ובערב שבת ירד אל צבא הארץ מלאך מצבא מרום, לקח אותו הילד הנער, לקח אותו אדם יפה התואר, לקח אותו בערב שבת. אבי שרם, ריגשת אותנו עד מאוד על אחיך הראל. כן, ואתה נשאר איתנו כאן באולפן, תלווה אותנו עד 12, ביום המאוד קשה הזה. עכשיו אנחנו עוברים ליואב קרקובסקי כתבנו. יואב? שלום לכם מהחלקה הצבאית בקריית שאול. צריך לומר שאתה שם מדי שנה, מגיע השכם בבוקר, נפגש עם משפחות שמגיעות לשם, משוחח איתן. ספר לנו יואב. מה שמבדיל את החלקה הצבאית החדשה, הטריה של נפגעי צוק איתן, של נופלי צוק איתן, לבין החלקות האחרות, זה גובה הצמחייה. אז היום אנחנו ראינו את הצמחייה המאוד עשירה בחלקות הוותיקות יותר, ואת העובדה שיש קברים טריים בני כמה חודשים, ועוד נקודה ישראלית שחייבים לשים אליה את הלב ביום הזה.
סמוך לנופלי צוק איתן, קבור הרמטכ"ל לשעבר, אמנון ליפקין שחק בחלקה צבאית. הוא נפטר מסרטן לפני 1.5 שנה, והוא קבור כאן בחלקה צבאית. סמל הישראליות, לא משנה מי אתה, בסופו של דבר כולם מגיעים לעתים במקומות מאוד דומים. בנקודות האלה זה לפעמים מאוד בולט. פגשתי היום את זהבה וידר. היא איבדה בפיגוע, אני חושב, הקשה ביותר שהיה בתולדות המדינה הזאת, בטח בשנים האחרונות, הפיגוע במלון פארק שהיה ב-27/3/2002, את ביתה סיוון ואת בעלה זאב, וגם את אבי בקרמן שהיה החבר של הבת שלה שניצלה מן הפיגוע הזה. הקבר של סיוון מקושט מאוד. יש בו פרחים מקרמיקה שעשתה זהבה בעצמה, וכל מיני דמויות, כולל דמויות מאוד צבעוניות כמו הדמות של שלגיה. שאלתי אותה, איך קורה שהקבר הזה כאן בלב החלקה הצבאית כל כך מקושט? מכיוון שהיום אני כבר לא יכולה לקנות לה את הבגדים הצבעוניים והשמחים שהיא אהבה, אז אני מקשטת לה פה, שיהיה לה יפה. כנראה שזה מרגיע אותי, אותה אני לא יודעת, אבל אני עושה היום לפי מה שאני מרגישה. ילדה כל כך שמחה ועליזה ואהובה ויפה, אז קישטתי לה פה. אני עשיתי את הפרחים, אני עובד בקרמיקה, בפיסול, אז אני כל פעם מפסלת ומקשטת לה. הייתם שם בליל הסדר? היינו שם 13 איש בערב ליל הסדר. 3 בני משפחה נהרגו. גם הבן זוג יש לי עוד בת שתהיה בריאה, גילי. הבן זוג שלה עמדה לפני חתונה, אבי בקרמן. גם הוא היה חייל צה"ל. וגם הוא נהרג בפיגוע הזה. הבת שלי גילי נפצע קשה, האחיין שלי אורן נפצע קשה. כולנו נפצענו קשה, ההורים שלי נפצעו מאוד קשה. אמא שלי, כאילו, מבחינה נפשית לא החזיקה מעמד. לא יכלה, כאילו, לבוא ולהסתכל לי בעיניים וכאילו, תראי מה קרה לך, אני לא עומד בזה, והיא נפטרה. חמי אותו דבר, לא החזיק מעמד. הבן שלו זאביק היה בבת עיניו, גם הוא נפטר. כאילו, זה נתן לנו מכה שאיתנו כל הזמן עמוק בתוך הנשמה. זה היה אחד הימים המזעזעים בתולדות ישראל, אני חושב. כן, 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 נכון. אני כאילו, כל מי שמכיר אותי ושואל אומר, תקשיבי, אני הייתי פה, הייתי שם, זה דבר שאני לא אשכח בחיים. כל אחד זוכר בדיוק איפה הוא היה באותו רגע, וגם על הסדר המשפחתי בבתים, כאילו, נגמר באותו רגע, וכולם היו עם כל מה שקרה שם, האסון הנוראי הזה. תשמע, 30 איש נהרגו בפיגוע הזה. אני חושבת שזה הפיגוע הכי גדול שהיה אי פעם, והכי שפל לעשות את זה בערב חג, שאנחנו בחיים לא היינו עושים, גם לאויבים הכי גדולים שלנו. זה הפך לך את החיים לגמרי? זה הפך לי את החיים, זה עצר לי את החיים, ואי אפשר, אני לא מאחלת לאף אחד, כאילו, שיבין מה זה הכאב והחור הזה והחוסר הזה, שאתה מאבד ילד. אתה מאבד ילד, ילד זה חלק ממך, חלק מהגוף שלך. השמחה שלך אף פעם זה לא אותה שמחה. הבן שלי התחתן עם הזמן, נשארו לי בן ובת, ונולדו לו 4 ילדים. וכל פעם אני אומרת, הנה נולד נכד, הייתי בלידה שעכשיו לפני 0.5 שנה של הנכד האחרון שלי, קיבלתי אותו לידיים, כאילו קלתי אישה מדהימה שכאילו כל כך רוצה לשמח אותי וכל כך רוצה, קיבלתי את הנכד שלי לידיים, זה צריך להיות אושר עילאי. אז לרגע אני מרגישה שאני שמחה, ושוב פעם אני אומרת, וואו, ואיפה זאביק, ואיפה סיוון, כאילו. תמיד יש את העצב הזה שלא נותן לך לשמוח מכל הלב. תמיד יש מה שבולם אותך. משהו שיושב עליך על הנשמה, מעיק. לא מאחלת לאף אחד, לא מאחלת שעוד יתווספו הורים שכולים, זה פשוט נורא. זה פשוט נורא. ועם זה צריך להתמודד ולשרוד ולהיות חזקים, כי יש לי עוד בת שעברה את התופת הזאת, הבן זוג שלה נרצח, היא עמדה לפני חתונה, אבא שלה, אחותה. לשמחתי, בשנה האחרונה היא קצת פתחה את ליבה, הכירה בן זוג, הביאה ילדה לעולם. ואני עוד רגע, איפה האושר העילאי שאני צריכה להרגיש? איפה אני? זה מה שב-13 שנה האלה, זו הייתה מסעת נפשי, שגילי תשתקם, שגילי תפתח את ליבה. וזה קרה. אני אומרת, אלוהים, למה אני לא כל כך, למה אני לא שמחה, כאילו, עד הסוף?
עד שאני אצטרף אליהם, כנראה זאת תהיה הרגשה. אתה לא יכול להיות שמח עם כל הלב. גם כשאתה מלביש חיוך על הפנים, זה לא תמיד אמיתי, כאילו. אתה יכול לחייך מבלי באמת להיות שמח. אתה יכול, כאילו, אתה לומד לחיות עם זה. אתה שורד. תמיד יש לי את העצב. אז זה בלב, איפה היא הייתה עכשיו? זה בעלי שכל כך אהב ילדים קטנים. כל ילדים הקטנים שרק ראו אותו נדבקו אליו, כי הרגישו שהוא אוהב. כאילו, איזה מאושרים היום היו הילדים של נמרוד, של הבן שלי, אם היה להם סבא כזה. כאילו, זה דברים שאתה לא יכול. אתה משחק עם הנכדים ואתה אומר, אם זאביק היה פה עכשיו, בטח היה משתולל איתם, היה לוקח אותם, מסביר להם, טיולים, ארץ ישראל. זה דברים שאני צריכה לחיות איתם 24 שעות ביממה. אתה יכול להלביש חיוך, אבל העצב תמיד נשאר בפנים. זהבה וידר, על ביתה סיוון שנרצחה בפיגוע במלון פארק ובעלה זאב. פגשנו כאן גם את ערן ועדי פלג, והם מספרים על גדליהו פלג פופלוביץ', שנהרג בגיל 41 בקרב ברמת הגולן ביום הכיפורים. הוא היה נהג אמבולנס, למעשה נהג אוטובוס בחברת דן. האוטובוס הפך לאמבולנס זמני שהוביל את הנפגעים מרמת הגולן למטה, אל תחתית הרמה. גדליהו נולד בפולין. הוא עלה לארץ בספינת העולים אקסודוס המפורסמת כל כך. מאקסודוס הוא התנדב בגיל 16 לקרב לטרון. אחר כך לחם בששת הימים, ולבסוף נהרג ביום הכיפורים. הוא היה לאקסודוס, ככה הוא הגיע לארץ. זאת אומרת שהוא גם היה ניצול שואה? מה זה ניצול שואה? הוא לא היה במחנה ריכוז, הם ברחו אבל במשך כל המלחמה. ברחו מכפר לכפר, מארץ לארץ, בפולין, בכפרים, ובסופו של דבר הוא עלה לארץ, גם אחיו הגדול עלה לארץ, ושני האחים הצעירים יותר שלו עלו יותר בשלב יותר מאוחר. אבל כולם ניצלו חוץ מהאבא שלו, שנהרג בתור חייל בצבא האדום. ילד שחשב שהוא גיבור, מסכן, בן 16, אולי 17, לא יודע בין כמה הוא היה. והוא זייף, הוא החליט שהוא הולך להילחם. הוא הגיע לתופת הזאת שם בלטרון, ופשוט מצאו אותו מתחבא מבוהל מאחורי איזה סלע גדול שם באמצע כל התופת הזאת, והתחילו לבדוק ולחקור והבינו שהוא ילד, ולקחו אותו משם. הוא לא הספק להיות שם כמה ימים ולחוות את כל הטירוף הזה שהיה שם. הוא נלחם עם נשק, עם הכל, הוא הציל איזה מישהו, אני לא זוכר את שמו, הוא הציל אותו וסחב אותו, ופעם באיזה קטע היה איזה קרב מאוד קשה, ואז הם פתאום קלטו שאתה יודע, במהלך הקרב אתה יודע, אנחנו יודעים מה היה שם, ופתאום קלטו שרגע הוא בכלל ילד, ואז החזירו אותו, אבל בעצם מה זה מראה? שהוא מהיום שהוא בתור ילד חווה סור כל שואה, אחר כך נלחם, מגיל 16 נלחם, אחר כך נלחם בשביל להקים משפחה וזה, הוא בא בלי כלום, ואחר כך ביום כיפור, הוא נלחם בששת הימים, וביום כיפור, זאת אומרת, כשאתה מסתכל על זה אחורה, אתה רואה כל החיים זה מאבק אחד גדול פה, וזה המורשת שלו בעצם, שכל מה נלחם. והסיפור הזה עובר גם לדור השלישי. הנכד עינב שלא הכיר את הסבא, גדליהו, כותב לו בכל יום זיכרון מכתב. הזכר שלו מתגלגל במשפחה. הנה בדיוק הבן שלי, הצעיר, סיפר לי בבוקר שיש לו מנהג שהוא כל יום זיכרון כותב מכתב לסבא שלו. אפילו הקריא לי את המכתב. עצוב לי שאף פעם לא פגשתי אותך וגם שלא יצא לי לפגוש אותך בחיים. כשאני שומע את המשפט בו מתן ציוו לנו את החיים, אני נזכר בך ישר, עולה לי דמעה והגרון שלי משתנק לכמה שניות. עוד מעט גם תורי מגיע לעשות צבא, ואחת הסיבות שהחלטתי לעשות שירות משמעותי בצבא היא מתוך הכבוד וההערצה הענקית שאני מרגיש כלפיך. אני מקווה שטוב לך שם למעלה סבא, תן סבא. כך עינב פלג על סבו. גדליהו פלג פופולביץ' שעלה לארץ מהאקסודוס, עבר את מלחמת ששת הימים, את קרב לטרון במלחמת העצמאות ונהרג ביום הכיפורים. בעוד רבע שעה יתחיל כאן הטקס לזכר חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה. שר הביטחון משה בוגי יעלון יהיה הנואם המרכזי. בחזרה אליכם בני ועדי. תודה רבה יואב קרקובסקי. עכשיו אנחנו נשמע שיר שכתבה רחל שפירא בעקבות פנחס שדה. בכל מלחמה יש אישה שיושבת על אבן ומקוננת. האישה על האבן.
אנחנו ממשיכים לעסוק בנושא יום הזיכרון. דוקטור בילהה בכרך, שלום. שלום. בית הספר לעבודה סוציאלית, האוניברסיטה העברית, את עוסקת באובדן ובשכול, ואנחנו רוצים לדבר איתך על המחקר שלך, שעוסק בסרטי הנצחה אישיים של הורים שכולים, בניית גשר על פני השבר. הטכנולוגיה שמאפשרת גם להביא את התמונות, את קטעי הוידאו של הבנים, של האבות, של בני המשפחה, מאפשרת גם סרטים. זה דרך נחמה, ריפוי, עיסוק. מה זה מאפשר, הסרטים הללו? באמת, כשאני ניגשתי לסרטים, ואנחנו כולנו מכירים על איזה סרטים אני מדברת, אותם הסרטים שמוקרנים בימי הזיכרון, הייתה לי הנחה כללית שזה בעצם עצם העיסוק בהנצחת הבן ושימור זיכרונו ואיזשהו שיח עם הציבור דרך הסרט, זה דבר שמאוד עוזר כתהליך משקם. אבל אני רציתי ללכת מעבר לזה ולראות מה קורה בתוך הסרט עצמו, בדרך שבה אנשים מספרים את הסיפור. האם יש שם גם כן משהו שתורם לתהליך השיקומי? ובאמת, אחד הדברים הראשונים שראיתי שבעצם יש כאן שני סיפורים. סיפור אחד זה הביוגרפיה של הנופל, המטרה שלשמה נעשה הסרט, והסיפור השני זה הדרך שבה אנשים מספרים ומבנים מחדש את סיפור האובדן שלהם, כך שסיפור המוות הנוראי יוכל להשתלב בתוך הסיפור החיים המתמשך ולסייע בהמשך החיים. כשהסרטים האלה מתמקדים בסיפור של הלוחם, של ההרוג, בנרטיב דווקא של המספר, שילוב של מה? של שניהם אולי? בדיוק זה, שני סיפורים שממש שלובים אחד בשני. למשל, אם אב או אם, הורה, מספר על בנו שהוא היה שובב מאוד. מיד הוא מספר את זה באני הוא, או האינטראקציה ביניהם. פעם אחת הלכנו יחד למקום זה וזה, והוא קפץ בצורה כזאת שהוא סיכן. זאת אומרת, לכל האורך אנחנו רואים המון שילובים. ויש לנו, והמחקר מעלה את התמות שאני זיהיתי עם הפרשנויות שנתתי, כי אני חוקרת איכותנית, נרטיבית. אני משתפת את הקורא וגם הוא יכול לראות ולהחליט אם הפרשנות שלי נכונה. אבל הפרשנות שלי הייתה ששזור בתוך הסיפור המשולב הזה, התהליך של לשמר את הקשר עם הבן הנופל, להפוך אותו מקשר עם בן החי לקשר, המשך קשר מעצים ותורם, אבל קשר עם המת, שזה יוצר איזשהו גשר. אתם אמרתם גשר, לא בדיוק כך קראתי את זה, כי זה אחד הממצאים שהיה, שדרך 3 תמות אדם מצליח איכשהו ליצור גשר על פני השבר הנורא. אני לא אומרת שזה פותר את הכאב, אני אומרת שזה תורם ליצירת כרונולוגיה סיפורית ודרך להמשיך את החיים. הסרט אגב גם מאפשר לקבע דברים שנראים נוראים, כמו קבלת ההודעה או עצם המוות, שזה באמת חסר היגיון. הורים לא אמורים לקבור את בניהם. המוות הוא נורא פתאומי, הוא מאוד אלים, בגיל צעיר, זה 3
שלושה מרכיבים שמאוד מאוד משפיעים על עוצמת הטראומה. ולך, דוקטור בחרך, יש גם את השכול הפרטי שלך, נכון? כן, בני אוהד נרצח ביום השלישי של שירותו הצבאי, בטיול בוואדי קלט יחד עם חברו אורי שחור, לפני כ-20 שנה. ובאמת לדוקטורט הזה, אני עסקתי אז בדוקטורט אחר, לדוקטורט הספציפי הזה הגעתי לאחר נפילתו. אתם גם עשיתם סרט? אני למדתי קולנוע. זאת אומרת, לאחר נפילתו של אוהד, הלכתי ללמוד קולנוע בד בבד עם המשך עבודתי באוניברסיטה. סרט הגמר שלי הוא סוג של סרט זיכרון, ורק אחרי המחקר הבנתי למה התעקשתי לקרוא לו לא סרט זיכרון, כי בעצם הסרט שלי הוא סרט של נרטיב המספר. הסיפור שלי כאימא של אוהד. אני רוצה לצרף לשיחה את איתה גליקסברג, שנמצאת איתנו כאן באולפן. שלום איתה. איתה שוב שלום. שלום. את יוצרת סרטים דוקומנטריים, את ערכת ועורכת גם ימי שידור של סרטי הנצחה של המשפחות השכולות. אז אם דוקטור בחרך מספרת על גם הנרטיב יותר של המשפחה עצמה, של משפחות השכולות, יש הבדלים בין הסרטים של יוצרים חיצוניים שלא מעורבים רגשית לבין סרטים שיוצרות המשפחות השכולות? תראי, קודם כל בשנים האחרונות באמת זו תופעה מבורכת שמשפחות שכולות מוצאות לנכון להנציח את החייל שנפל או את הקרוב המשפחה שנרצח בסרט זיכרון. חלק מהמשפחות עושות את הסרט לבד וחלק פונות לבמאי דוקומנטרי או לצלם מקצועי או לחדר עריכה מקצועי. היתרון הוא, תראי, כל אחד מאיתנו יצא לו לראיין משפחה שכולה או סמוך לרגע הבשורה או כמה שנים יותר מאוחר. זה לא ממש משנה. אנחנו הולכים על קצות האצבעות כשאנחנו מראיינים משפחה שכולה. אנחנו חוששים לפגוע, אנחנו חוששים להכאיב. וגם המשפחה השכולה עדיין, זה שנהרג או נרצח הוא נכס פרטי שלה. זה המעבר הזה מזה שאנחנו כחברה ישראלית כל כך רואים אלה שנפלו חלק מהמשפחה שלנו, אבל לא אדם פרטי של המשפחה שלו. וכשמשפחה שכולה מגיעה לרגע והיא אומרת, אני רוצה להנציח, אני רוצה להכיר לכם את קרוב המשפחה המקסים שלי שנרצח. באיזשהו מובן היא עושה איתנו חסד, גם כחברה, שהיא משתפת אותנו, שהיא נותנת לנו להזדמנות הזאת להרגיש במשפחה, כי אנחנו הרי כולנו יודעים שאנחנו חייבים לחיילים האלה ולחללים האלה ולנרצחים האלה את החיים שלנו כאן. יש גם הבדל, תחשבי שכשמגיע צוות צילום מקצועי, לראיין חיילים בצבא, שחבר שלהם נפל. יש הבדל איך הם התראיינו לצוות המקצועי, מה הם יספרו למשפחה השכולה. אולי אפילו יש פה איזושהי חוויה מתקנת שהם באים ומשתפים את המשפחה השכולה ברגעים האחרונים של החבר שלהם, מה הם רצו להגיד. יש גם, הסרטים האלה כל כך נוגעים וכובשים, כי אין שם את המיסוך, אין שם את התיווך. אתה מרגיש, כשאתה צופה בסרט, שאתה חלק מהמשפחה. וביום הזה אנחנו רוצים להיות חלק מהמשפחה. אבי שרם, אתה עדיין איתנו. כן, הייתי רוצה להגיד דברה של גליקסברג, יש מאוד חשיבות באמת לסולידריות החברתית. את הצגת את זה בתור מראיינת, אבל בכלל, הצופים, גם אם ההורי השכול לא רואה אותם צופים, הם עדיין צופים בסרט, ויש איזה מאוד משמעות. זה מין דיאלוג מתמשך, אינסופי, שימשיך ללכת כל זמן שהקלטת נמצאת בעצם בעולם. והדבר השני, בין סרטים שמשפחות עושות, או במאי, בדרך כלל תמיד זה איזשהו במאי. רוב המשפחות לא יודעות לעשות סרט לבד. אני לא הבחנתי בין כך לכך, והייתה לי איזושהי בעיה קטנה מבחינה מחקרית, מה השפעתו של הבמאי והעורך. אבל בסופו של דבר, זה הסיפור הוא של המספר, ואני רואה את המספר מספר. ואני רואה את הדימויים שהוא בחר להשתמש, והם אלה שהנחו אותי לזהות איזה מפה של תהליך אישי טיפולי שאנשים עושים לעצמם, וגם כמטפלת, לקחת מזה מפה לתהליכים טיפוליים. הוא גם מכניס את עצמו, את חייו, מעבר לנרטיב שזה ברור מאליו?
הוא ודאי, הוא מכניס את חייו, את מחשבותיו, את הקול של הבן, הוא מספר על הבן שמלווה אותו. הוא מספר על סיטואציות מאוד, מרכיב אחד שמאוד עניין אותי והיה חדש לי, זה עניין של מיסטיקה. כל מיני אירועים, הוא משתף, הוא בעצם ככה מבנה, הוא מספר על אירועים, ברוב הסרטים מצאתי אירועים של צירופי מקרים שאין להם הסבר. ויש כאן איזושהי דרך להבנות קצת, רצון להבנות איזשהו, אני אקרא לזה, היגיון בשיגעון. איזשהו משהו שיש איזשהו סדר בעולם. זאת אומרת, אני למדתי מהם כל כך הרבה על תהליכים נכונים וראויים של אנשים המתמודדים עם טראומה של אובדן. אבי שרם, אתם גם עשיתם סרט, גם אני הייתי שותף לו. סרט שרואים את הראל בגודל טבעי בעצם. זה נורא מכאיב לראות אותו כאילו חי על המסך. והוא לא? אני יכול לספר בניסיון האישי שלנו כמשפחה. אנחנו, כשעשינו את הסרט, זה הייתה בתקופה, אנחנו מדברים על משהו כמעט 20 שנה, לא היה כל כך נפוץ עשיית סרטים. היו מעט מאוד סרטי נופלים בתקופה הזאת. וכמו שהתחלתי להסביר בהתחלה וסיפרתי, מי שבעצם הוביל במשפחה את כל נושא ההנצחה, זה הייתה אימא. ואימא מהיום הראשון שפנו אליה אמרה, אני לא רוצה להנציח לא בסמלים ולא באנדרטאות ולא באבנים. רק דברים חיים שיספרו את הסיפור וינחנכו את הדורות הבאים. ובאמת התחברה לספר שיצא, ספר לימוד שיצא על זכרו של הראל. והיא התחברה למכון הראל שהוקם להגברת המוטיבציה לשירות משמעותי בצה"ל. היום גם יש ישיבת הסדר על שמו של הראל, רק בדברים חיים. הסרט שאנחנו עשינו, שאמא יזמה אותו, בא בעקבות סרט שהמשפחה, צירפו את המשפחה לסרט שעסק בשכול. ואז אמא אמרה, אני לא רוצה סרט של שכול, אני רוצה סרט שיהיה לו מסר שיעביר. היא חיפשה להעביר מסר וחינוך בעשיית הסרט. תודה. דוקטור בחך, אני רוצה לשאול אותך על ההתמודדות האישית שלך, דרך העיסוק הזה, דרך המחקר, מה גילית על עצמך? מה גילית על האופן התמודדות, אולי, אני לא יודעת אם אפשר להגדיר את זה אפקטיבי, אבל מה הכי עזר לך? אני חושבת שעצם עשיית המחקר, זו הייתה דרך התמודדות. ועוד פעם לעשות דרך עם אוהד יחד, להערים על שר ההיסטוריה ולומר אני ממשיכה לכתוב פרק משותף בינינו, כי הדוקטורט היה אוהד. הוא היה זה שנמצא מאחוריי, מצדדיי ולפניי. הרי הוא זה שהוביל אותי לדוקטורט הזה. לא הייתי מגיעה, כפי שציינתי, אני עסקתי בעת מותו בדוקטורט אחר, בנושא אחר, שאותו הפסקתי ועברתי לנושא הזה. אז העיסוק הזה, כמו עיסוק בלעשיית סרטים, שהוא עיסוק שאתה מתמודד עם חוסר אונים דרך עשיית משהו, שמעתי עכשיו את הדובר שלפניי, לעשות משהו חי, משהו דינמי. עשיית המחקר הוא היה עוד תהליך של עשייה, בעצם בהמשך לדברים אחרים, יחד עם אוהד. תם זמננו, כמו שאנחנו נוהגים לומר, עוד 2 דקות האזכרה בהר הרצל. אנחנו ממהרים לעבור לשם. דוקטור בילהה בחך, אנחנו מודים לך. תודה גם לך, איתה. תודה לך שבאת לאולפנינו. אבי שרם, אתה עדיין כאן. ואנחנו ממשיכים, אחרי הטקס אנחנו נמשיך לשוחח כאן, אז תישארו על רשת ב'.